שלום, היום אני רוצה לדבר על הרימון בצורה כללית וכסמל בפרט. מה הוא מסמל בתרבויות, מדינות שונות, מאיפה הוא במקור, ומה יש בו שהתאהבנו בו כל כך ביהדות. הרימון הוא שיח גדול או עץ קטן שצמרתו מגיע בדרך כלל לגובה של 7 מטרים. פרחיו מרהיבים בצבע כתום אדום, פירותיו האדומים נחשבים כמופת ליופי, הם מאותרים בכתר ומלאים באין ספור זרעים אדומים, יפים וטעימים למאכל. הוא נאכל ונסחר באופן נרחב מאז העת העתיקה, הודות לחיי המדף הארוכים שלו, לטעמו ולסגולותיו הרפואיות. טיהור דם, הפחתת מחלות לב, סרטן, במיוחד ההרמונית והשד, ושליטה בקולסטרול. במצרים העתיקה ראו ברימון סמל לחיי נצח ונהגו לקבור את המתים עם רימון בתקווה ללידה מחדש. ביוון, באזורים רבים, הוא חלק ממסורת חג המולד. תולים אותו מעל דלת הכניסה במשך 12 ימי החג, ובערב השנה החדשה, כשהשעון מראה חצות, נחבט הרימון על דלת הכניסה לבית. ככל שיותר זרעים יתפזרו על הרצפה, כך השנה החדשה תהיה טובה יותר. בנצרות ברחבי העולם, הכנסייה הקתולית גורסת, כי פרי הרימון מסמל חיי נצח. המיץ האדום מייצג את דמו ואת סבלו של ישו, והזרעים הרבים מסמלים את חייתו. הרימון נמצא לעתים בפסלים וציורים של הבתולה והילד, וגם בעיטורי כנסיות. זרעי הרימון מייצגים את המאמינים הרבים המרכיבים את הכנסייה האוניברסלית האחת. באסלאם הוא ידוע כפרי גן עדן. הוא הפך לקדוש ולכן הוא נטוע באזורי פולחן רבים ובתי ספר דתיים. הרימון מוזכר בקוראן 3 פעמים והוא סמל ליופי ולשפע של צאצאים. מקורו של הרימון הוא... כנראה באיראן. הרימון משמש סמל קדוש בטקסים זורואסטריזם, הדת הפרסית העתיקה. הוא מסמל עבורם את על מוות הנפש ושלמות הטבע. באיראן יש למעלה מ-740 זנים שונים של רימונים, ואחרי הודו היא היצואנית השנייה בגודלה בעולם. הרימון חדר לתרבות האיראנית בשירה ואומנות, ואחת לשנה באזור טהרן מתקיים פסטיבל רימונים. ביהדות מסמל הרימון ברכה, יופי, שפע וחוכמה. הרימון הוא אחד מ7 המינים שבהן השתפכה ארץ ישראל. הרימון חזר עם 12 המרגלים שמשה שלח לתור את ארץ כנען, יחד עם ענבים ותאנים, על מנת להמחיש את אושרה של הארץ. עמודי בית המקדש הראשון הותרו בשני טורים של רימונים. שולי המעיל של הכהן הגדול היו מאותרים ברימונים, ויש אגדה ששלמה המלך עיצב את הכתר שלו בצורת רימון. אכילת רימון בסעודת ראש השנה מסמלת את ההבטחה שלנו בפרוס השנה החדשה לעשות בה כמה שיותר מצוות ולהרוויח כמה שיותר זכויות. שירבו זכויותינו כרימון, זוהי הברכה השביעית בסדר ראש השנה. על פי המסורת, מספר גרגירי הרימון הם 613, כמספרן של תרי"ג מצוות התורה. ניתן למצוא את הרימון ביצירות אומנות רבות, שמות של רחובות, של בתי ספר, וכמובן על מטבעות. חצי שקל קדום מימי המרד הגדול, שנות ה-60 לספירה. 500 פרוטות, 5 אגורות, לירה, 10 אגורות חדשות. המאה הקודמת. שנקל, המאה הנוכחית. סך הכל, מטבע קדום אחד ו5 מטבעות ארץ ישראליות.
עכשיו אתם מבינים כמה עמוק התאהבנו בו? נועה תם, תכשיטי מטבעות וסמלים. אם אהבתם, אתם מוזמנים לעשות לייק, להתחבר לערוץ שלי, לשתף. תודה רבה. את הרימון נתן רחוב, בין ים המלח ליריחו. אין על הרימון. שנה טובה ומתוקה.